חברת הכנסת דיסטל אטבריאן מצטרפת אלינו. שלום גברתי, תודה רבה שתיתנו. היי, בוקר טוב. אם יורשה לי לפני הכול להביע צער עצום eh, למשפחות הקצינים eh, שנהרגו אתמול, אסון נורא ואיום. אכן. וחיבוק לנו... גדול לכל חיילי צה"ל שישמעו על עצמם. כולנו כואבים את האסון הזה כמובן, איתך ביחד ועם כל העם. נשימה עמוקה ונעבור לפוליטיקה. תראי, זה היה שבוע קשוח, קשוח מאוד. כאשר בעצם הכל נדלק סביב הנטיות בדרום, והאשימו אתכם בזה שאתם תדלקתם את הבלאגן ה... הזה נקרא לו כך. עצם ההאשמה הזו כבר מראה לאיזה מקום לא טוב הגענו מבחינת מה טריוויאלי ומה לא. אני גם שמעתי הרבה ספינים על זה שממשלות נתניהו... לא עשו כלום, לא נטעו, זה לא נכון. יש שני תקדימים לנתניהו בסיפור הזה. הוא ב-2021 שתל על שלושת אלפים דונם והקצה בארבע השנים האחרונות תוכנית של 150 מיליון שקלים ל 15000 אלף דונם. הנטיות אומנם הופסקו נקודתית ליום-יומיים, אבל הם זזו לכמה מטרים ספורים משם. כזה דבר לא היה. ואתה יודע, אתמול אנחנו רואים במליאה... את מנסור עבאס מקבל את מה שהוא רוצה, הפסקת הנטיות כולל שקרים אה, אה, שהנטיות בעצם הסתיימו כשאנחנו יודעים ובקק"ל מדווחים כשהם לא, ועדיין מנסור עבאס למרות שהממשלה מתקפלת לא מגיע כדי להראות להם מה זה. תקשיב, זה היה כביכול ניצחון של כן, האופוזיציה, אבל, אל אבל אל אבל כן, אבל כן אפשר לומר שמר נתניהו כראש ממשלה הקפיא נטיות, הקפיא, הפסיק, דחה, לא משנה, המינוח הוא אותו דבר, המה, המהות היא שוב, לעצור אז, אז נטיות. אני... אז אני חוזרת שוב, אני בדקתי את זה אתמול היטב, ממש השבתי חצי יום כדי לבדוק מה באמת היה הסיפור. אז היו פעמים שארגוני איכות הסביבה הקשו, והיו פעמים שארגונים של הפזורה הבדואית הקשו. בפעמים האלה היו יום, יומיים, שלושה של עצירה, בזמן העצירה המשיכו נטיות מטרים ספורים מאזור החליקה, החלוקה מעולם, מעולם, הוא לא גדדה נטיות באמצע, בטח לא בגלל אלימות, מעולם. טוב. זה אירוע ראשוני. בוא, בואי שנייה ננסה להבין את המהות של הסיפור הזה. הייתה קריאה של, נדמה לי, דוד ביטן וגם אפילו שלמה קרעי שם, אם רע"מ לא יצביעו בעד הממשלה, אנחנו צריכים לתת רשת ביטחון. את מסכימה עם האמירה הזו? תשמע, אני כבר... אני לא, לא רוצה להיכנס יותר לנבחי הדברים האלה, אני מנסה להסתכל על הדברים עם מעוף הציפור. והטילה ממעוף הציפור זה נראה רע מאוד. הפארסה שהייתה אתמול, אני לא חושבת שהאנשים הגנרים, הישראלים הגנרים שמסתובבים ברחוב, מבינים מה היה אתמול. אתמול היה שוט של מנסור עבאס כלפי אלקין, אמנם התכופפתה, אבל אני עדיין מעניש. זאת אומרת שהאחיזה של עבאס, ואת יודע, החבר'ה שלו גם אומרים את זה בכל אמצעי התקשורת, כל הזמן, אמנם בערבית, אבל הם אומרים את זה. יש לנו אחיזה מוחלטת על כל האינטרסים של הממשלה, והממשלה לא תתקיים עוד שנייה, אם לא נרצה בכך. כולם יודעים את זה, זה לא מצב טוב. לא, אז אני לא שואל, זה... אתם לא לס... האם אתם תיתנו רשת ביטחון? האם את מסכימה לי... עם רשת ביטחון לממשלה כדי שרע"מ לא יסחטו בענייני נטיות? תשמע, אני חושבת שכן. אני חושבת שכן. אני חושבת שבסופו של יום, במקרים האלה שאנחנו רואים את הרעיון הציוני, אופ... באמת עובר כזה זילות ואת ההתקפלות ואת הרמיסה. הדבר הטוב ביותר זה שהממשלה הזו תיפול. הדבר השני הטוב הוא לנסות לצמצם את כוחה של רה"ם בהחלטות שקשורות למדינת ישראל. לא הבנתי, שניה רגע. מצד אחד להפיל את הממשלה, אז אי אפשר, כנראה כרגע. ולכן בנושאים של כמו נטיות ונושאים לאומיים, הליכוד צריך לתת רשת ביטחון לממשלה, זה מה שאת אומרת לנו. אני אומרת את זה, ואת יודע מה? גם בחוק ההגירה וחוק האזרחות הוא נתן. זאת אומרת, לא, הרבה אנשים לא מדברים על זה, אבל נתניהו נעמד אז ואמר לאיילת שקד, זו הוראת שעה, היא עומדת לפקוע, אני נותן לך חודש, אני נותן לך חודשיים, אני נותן לך שלושה חודשים. שבי איתנו, נגבש ביחד משהו שגם אנחנו וגם אתם יכולים לחיות איתו. המחשבה הזו שהליכוד רק רוצה להפיל ושם את האינטרס הציוני בצד היא פשוט שגויה ולא נכונה. זה היה ככה בחוק האזרחות, זה ככה גם לגבי הנטיעות. יש דברים שאתה יודע שאתה שם את הפוליטיקה בצד. חברת הכנסת דיסן מרנד, זה באמת אולי קצת בעייתי אם באמת נכון שהפסיקו נטיעות בגלל אנשי רע"מ, אבל יש מי שטוען שגם חברי הכנסת של הליכוד פתאום נזכרו בנטיעות בנגב בגלל הטיקטוק או כדי להראות נוכחות. לא ראינו שם את חבר הכנסת ביטן קודם או ב-12 השנה האחרונות. איך את מגיבה לטענות האלה? א', אני לא מתכחשת, בוודאי שהייתה פה הצהרה. זה לא שקמנו בבוקר עם רון בלב ועט ביד, והחלטנו מה נעשה הבוקר, ניסע לנגב. בוודאי. אבל אפשר לפרש את ההצהרה הזו בשני כיוונים. או הצהרה של, הלו, פה יש גוש לאומי שלא מוכן לקבל תכתיבים מהאחים המוסלמים לגבי איפה יטעו עץ ואיפה לא. או לפרש את זה כפרובוקציה. אלה שמפרשים את זה כפרובוקציה, וואלה, זה עצוב לי. זה לא. לפחות מבחינתי, מדובר פה בערך אמיתי, בדאגה אמיתית. עזבו דאגה, חרדה אמיתית, דברים קורים פה והם לא טובים. כן, טוב, מה שנקרא, אני חייב לתת לכם ציון מצוין על עבודתכם כאופוזיציה, במובן הזה שאתם לא נוטשים את הזירה לרגע אחד ואתם עושים את החיים של הממשלה קשים. מצד שני, צריך גם להסתכל על המציאות שבה אנחנו נמצאים, עם הגל החמישי המטורף הזה, והמציאות שמשתנה כל רגע. מישהו פעם הציע שמר נתניהו אולי ייתן קצת עצות למר בנט. מדברים ביניהם בכלל? אני לא יודעת, אני באמת לא יודעת, לא נכנסתי לרבי הקוראה. אני רק רוצה להגיד... לא, כי okay, יו"ר אופוזיציה וראש ממשלה אמורים להיפגש פעם אחרי... בחודש על פי חוק. תראה, כל ה... אני מבחינתי, ו... ואני חושבת שהרבה אזרחים ופוליטיקאים יסכימו אותי, מה שקורה בחצי השנה האחרונה, החל מהמחטף שעשה נפתלי בנט לראשות הממשלה, וכלה בזה שכרגע הממשלה הזו מנהלת על ידי כוחות אנטי-ציוניים. כל הכללים הופרו, כל כללי הטקס, זה אנדרלמוסי, אני האחרונה שאכחיש את זה. אני רק חושבת שהאופוזיציה שלנו הרבה יותר אחראית. אני לוקחת אותך במנהרת הזמנתי לאחורה, לאופוזיציה של נתניהו, כשבנט מתקרצץ לו מאחורי הכתף. נתניהו אומר חיסונים, בנט אומר חיסונים, זה, בני אדם זה לא אייפון. הייתה לו אופוזיציה בתוך הקואליציה, הוא באמת התנהל עם שתי ידיים קשורות והביא ביצועים הרבה יותר טובים. פה כשנתניהו מעלה סרטון ואומר האנטיגן הוא לא אמין, ובכן, האנטיגן הוא לא אמין. אבל חברת הכנסת דיסן ברקע, אין כאן סרטונים של אין אנשים... אין שנייה... נכון שזה לא כמו... רגע, רגע, כי... מ... אבל, אבל אני רוצה לשאול אותך. כן, אנחנו, אנחנו מבינים את הטענה, אבל למשל אומר היום הפרויקטור סלמן זרקה, הוא לא מתייחס ישירות לסרטון, אבל הוא אומר, זה לא נכון שבדיקות האנטיגן לא אמינות. פשוט צריך לדעת איך לבדוק אותם, באיזה שלב. אבל כאן קהל כל כך גדול, שבאמת מעריץ את בנימין נתנ לא אני חושבת שמה שה... שבנימין נתניהו עשה היה מעשה אחראי. תקשיבי, אנחנו חיים במדינה שבה אדם לא יכול לדעת אם יש לו קורונה או שפעת. זה מופרך, זה לא שייך למדינה מערבית, זה לא יכול להיות ככה. אני באמת אומרת, יש את הלונג קוביד, יש הורים שלא יודעים אם הילדים שלהם חודש אחרי שהם חלו והם לא יודעים אם זה שפעת או קורונה. פתאום מפתחים תסמינים נפשיים, פיזיים, הם לא ידעו לעולם אם זה לונג קוביד. אם זה לא לונג קוביד, בן אדם במדינה מערבית, המעט שאפשר לאפשר לו זה לדעת האם... אם הוא נדבק במגפה האיומה הזו או לא. זה כרגע לא נמצא, אז נתניהו הציף את זה. זוהי חובתו לבוא אליו ולהגיד לו, אתה חסר אחריות. טוב, בואי בוא נדבר... וואלה, אני ה... לא מבינה את בוא ה... הלך הרוח. בואי, ברשותך, נדבר לסיום על הדיווח שבן כספית אתמול. משא ומתן להסדר בין נתניהו לבין הפרקליטות, בשושו מוחלט, בחשאיות. האם זה הכיוון אחרי שאמרנו שלא היה כלום ולא יהיה כלום? אז פה אני יכולה רק לתת את הספקולציות שלי. אני לא יודעת אם משא ומתן כזה יתרחש, האם זה ספין. אני כן בקיאה מאוד במה שקורה בבית המשפט, ואני חושבת שכל בר דעת עם מעט הגינות יכול לומר שוואלה, הפרקליטות פה נתפסת במערומיה. זה אמור להפחיד כל אדם, לא רק את ראש הממשלה. עכשיו, אני נזכרת בדברים שאמרה פרופ' אה, אה, רות גביזון, אה, זיכרונה לברכה, מעט מאוד זמן לפני שהיא נפטרה, היא אמרה לא יהיה פה משפט צדק. מבחינת הפרקליטות, לבוא ולומר, חמש השנים האלה שמדינה שלמה טולטלה, בסוף נגמרים בשום דבר, זה משהו שאף שופט לא יכול להרשות לעצמו. אם נתניהו אכן נמצא במשא ומתן כזה... זו באמת ספקולציה, אני מסכים איתך לחלוטין, זו ספקולציה כל הטיים. נכון, זו הספקולציה שלי. אבל בואי רגע נדבר. את לא יודעת לומר לנו אם יש אכן משא ומתן, או היה אכן משא ומתן כזה? לצערי לא. אני אישית מקווה שהמשפט יימשך עד יומ מתוך אמונה, אולי תמימה עדיין, במערכות הצדק בישראל. תודה רבה גברתי שדיברת איתנו הבוקר הזה, תודה. תודה רבה.